engine. Put a nigga back to the record, baby, and give me the bitch right now. אז מה קורה חברים, כאן עוד סרטון איכותי מבית האוצרים של נוט בויז, והיום עשינו ווין מטורף, שברתי סי קילים, ויאללה תהנו מהסרטון, יאללה ביי. אוי, אולי אני ארים את האלון פה? אין לנו אנשים בו. אוי, אוי, אנשים פה. מת! אני נראה לי ארוג אותם עם פיסטול. תני לנסק את הניסק. גנבת לי תקים. הורדתי לו 75, אז גנבתי לך תקים. מת. יש! מקרי. מקרי. יאללה, רק תסקוט שם. היי, למה, למה, למה? שלי, שלי, שלי. אני ראיתי אותה ראשון. אתה ראי... בסדר. בסדר, יאי. תמיד יש גשר, מסעית בגשר, אז נראה לי גם עכשיו. לא בכל הקשרים, רק בגשר של עד... אוי, תסלו בקש אנשים לעד. אבל לא... טוב, מת, הוא מת, הוא מת. הרגתי איזה בן אדם. בסוק נחת אותו לזרוק. סוקו שלו, יש אישור? One HP. מה one HP? הנהג. יש. הורדתי משהו לנהג. אני פגעתי בו שלוש שוטים. מי שמרים אותו one HP. אני שם לאנץ' בגדר. יש לו איזה סנייפר אפיק, זה אמור. יש שם מישהו one HP. זה שתיים, חמש גנובים. שש גנובים, עזוב שתיים. מה זה? מה זה? מת. טוב אתה, תרים לי. תרים מהר, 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 לפני שאנשים באים. טוב אתה, ביי. אני כן צריך. צריך לרוק את זה. יורים עליי. אוי, עכשיו גם משם יורים עליי. יש לי עוד לאנץ' לא הבנתי מאיפה. מה את רוצה ממני? Niggas swear they passed us, they doing too much. אני אומר, בוא נזיז את השיח. אם את לא מוציאה רעש. כמו אנחנו על הקאפ של הזון. נראה לי אנחנו בקאפ של הזון. לא. אוסי. לא שנה. כן, חשבתי שיש עוד מישהו שם. יש, 250. מת, אוי, קרמי פיק! איזה נשק. אה, יש אנשים לעדנו, יש אנשים לעדנו. זה מה שאמרתי, בגלל זה הסתתרתי בסיר. מה זה הנשק הזה שערו בי? שערו בנו. רגע, בוא נערוק את האנשים. שבא לי תולף בו. מת. 9 קילים חברים. קיל אחד וזה סיר חדש. מה זה? מה זה? נו, תבנו עליי. מת. מה זה הנשק הזה? יש קארל. משהו שנייה, אנחנו... מה? שיש אנשים? מה אתה עושה? זה אנחנו שלוש. אני עשר קילים, חברים עוד. איך אתה יודע, אולי זה שלוש, אחד ואחד ואחד. אימאלה, מאחורה. וואטה פאק, אימאלה! תרים לו. אוקיי, הוא פה לעדנו, הוא פה לעדנו. תבנו, אבל אל תעשו את זה. אוקיי, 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 אני לא מתעסק, הוא טוב. שחקן טוב, שחקן טוב. אימא. אני מתעסק עם יאיר, אחרי שהוא צלפתי. יורים עלינו, מכל החורים יורים עלינו. פגוע 26, פגוע 20. פגוע כל השיד. מת! אהו ביי. יופי, אבל מאיפה נדע שיש בו דראונד? מת!
דוסי. מה אתה עושה, אלון? אלון, מאחוריך. טוב, נגר, ניצח.